הילינג חוכמת הלב, איתי אורלי זיו, בכל יום ראשון, ב13:00, ברדיו החיים הטובים. נשתמע. צהריים טובים, שמחה להיות פה שוב. לפתוח את הלב, להתמסר לאנרגיה שנמצאת איתי כאן ועכשיו. בעוד כמה דקות תצטרף אליי בשיחה טלפונית חלי ראובן, השפית המילים הנוגעות שמדברות את שפת חוכמת הלב שלה. חוכמת הלב אין לה התחלה ואין לה סוף. חוכמת הלב היא אינסופית. חוכמת הלב לוקחת אותנו למחוזות ליבנו באשר אנו. חוכמת הלב זה המקום בו מרגישים בבית. חוכמת הלב זה כמו שאמר מרק טוויין, תרקדו כאילו אף אחד לא מסתכל, תשירו כאילו אף אחד לא שומע, תאהבו כאילו מעולם לא נפגעתם, ותחיו כאילו זה גן עדן עלי אדמות. ואני מוסיפה, תצחקו עד להתפקע. אין כמו צחוק. חוכמת הלב היא החיבור שיוצר קרבה שיוצרת אהבה. בסופו של יום, כולנו רוצים להיות קרובים ומחוברים, קודם כל אצל עצמנו. כי מתוך החיבור אל עצמנו, אנחנו מתחברים ביתר קלות עם אחרים. כי במקום הזה, אנו בוחרים את החיבורים הנכונים לנו. החיבורים שמרחיבים לנו את הלב, שגורמים לנו לחייך, לעיניים שלנו לנצנץ, ולאור שלנו להאיר. חוכמת הלב מאפשרת לנו להישאר פתוחים, לנסות את מה שליבנו אומר, ובדרך כלל זה כל כך מדויק. כשפניתי לחלי, לא חשבתי אם היא תסכים, לא חשבתי מה היא תגיד, מה היא תחשוב עליי, אם בכלל היא תגיב. כל זה לא העסיק אותי, כי פניתי אליה מתוך ליבי, והיא השיבה כמעט במיידי. משהו נגע בה בחזרה, היה כיף גדול. אז חוכמת הלב היא גם לתת לה מילים להיכתב על דף נייר, למי שעוד כותב ביד. כך באה לידי ביטוי חוכמת הלב של האישה המדהימה הזאת, חלי ראובן, שמיד תעלה לשידור. לצערי דרך הטלפון. אבל אני כבר מדמיינת לי את עיניה מביטות בי בחזרה. אז לפני שנתחיל לשוחח עם חלי, בחרתי שיר מתוך קובץ השירים שלה, שיש בו המון מחוכמת הלב. אז לשיר קוראים גברת מלאת הדרת. והדרת את גינתך והפכת כל אבן, כי מגיע לך לדעת את כל האמת עלייך, ולחיות אותך בגודל מלא, והדרת כל חלקת חיים שלך, והדרת את פנייך, את גובה קומתך, את המילים שבאו ברית איתך. הניחי הבטחות של כבוד אלייך, בתוך גומות האדמה, ושובי כל יום להזליף בהן, אהבה, והדרת אותך יום וליל, ומתני שיבתך וכובד אישיותך, מי ייתן ותקומי, ותדעי להתבונן בעצמך, עדוית התפעמות ומבריקת עיניים. איזה יופי, איזה יופי. מילים כל כך מדויקות שמבטאות את הילינג חוכמת הלב. אז לפני שנעלה את חלי לשידור, בואו נכין את האנרגיה עם שיר של אפרת גוש, לראות את האור. בבקשה. כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך, בין קירות חורשים ובתוך האדמה המדממת, רגליי ננעצו, היכו שורשים. נקבות בתוכי, יורדות מתחתיי, והרוח קרה ונואשת, הקפיאה אותי, הכבידה עליי.
נפלתי לארץ בשקט, עצמתי עיניי, אטמתי ליבי והרגשתי איך אני מתפרקת מכל כאביי, מכל בדידותי. ולרגע יכולתי לברוח, כן נוצה על כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות גבוה, לראות את האור, לראות את האור. ולרגע יכולתי לברוח, כן נוצה על כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות גבוה, לראות את האור, לראות את האור, לראות את האור, לראות את האור. היי חלי, היי אורלי, מה שלומך? בסדר גמור, מתרגשת מוות. גם אני. אז אין יותר מתאים מלראות את האור של אפרת גוש בשביל לראות את האור שלך. תודה רבה. אבל שנייה לפני, בעצם אתמול גיליתי שכשהגבתי לשיר שלך, כשהלבנה האירה פניי, שאני אקריא רק את השורות הראשונות ואני אסביר. בלילה שמעתי את שערותיי הלבנות מעגלות מעגל, ומתוכו באה הלבנה והאירה פניי. אז מי שלא מכיר אותי, אני עם שיער לבן, וזה היה כל כך כאילו כתבת את זה עליי. אז כך הגבתי לך, ואתמול בעצם הבנתי שמאז את זוכרת אותי. נכון, שם ככה, זה היה השיר שהשם שלך ככה תפס את תשומת ליבי. אז הנה אנחנו חוזרות לדבר עם קצת לבן וקצת שחור. אז בעצם למה הזמנתי אותך לתוכנית? כי את נוגעת בי ובהרבה אחרים במילותייך. כי חוכמת הלב שלך חוצה מסכים ומדיות. כי חוכמת הלב הזאת פוגשת המון אנשים. תודה רבה. באמת, כאילו, אני חושבת שזה... חוכמת הלב שלך יוצאת בכזאת פשטות, וכל כך מרגישים שכל מילה שלך באה מעומק הלב, שזה מדהים. תודה. אז בעצם, כמו שכבר פעם אמרתי פה בתוכנית, ואני אגיד עוד פעם, חוכמת הלב מקרבת לבבות, ובכל תוכנית אני בוחרת לקרב לב נוסף, שמקרב לב נוסף, שמקרב את ליבנו אל עצמנו. אז ספרי לי קצת, איך זה קורה לך? איך קוראת לי הכתיבה, או ככה תדייקי אותי? איך קוראת לך הכתיבה, זה ודאי מאוד יעניין את המאזינים שכותבים למגירה ומחכים ליום שיהיה להם אומץ. אבל איך המילים האלה בוקעות לך מהלב, בצורה כל כך מדויקת וכל כך נוגעת? האמת היא שהכי חרדתי שתשאלי אותי את השאלה הזאת. כי אין לי תשובות טובות. לא צריך תשובות טובות, תביאי את הלב שלך לפה. אבל אני יכולה להגיד שככה יצא לי לספר בכמה מפגשים שאין לי שירים למגירה כמעט בכלל. לפעמים אולי ככה איזה כמה שורות שאני מהר כותבת לעצמי, ואז כשיש לי זמן אז אני יושבת לכתוב, אבל אני פשוט או בלילה, מאוחר בלילה, או לפנות בוקר, ככה ממש לוקחת את העט, או ליתר דיוק את ההקלדה, את המקלדת. את לא כותבת ביד? מעט, כי אני בדרך כלל זה חצי מתוך שנה, או בלילה או לפנות בוקר. אני פשוט כותבת את מה שעולה אצלי. לפעמים אני לוקחת תמונה של נשים שמעוררות בהשראה, למשל, אחת מהן זו זלדה. אז אני יכולה לקחת תמונה שלה, מסתכלת, ואני פשוט כותבת את מה שאני שומעת. מקסים. שהיא מוסרת לי או משהו כזה. זה נשמע קצת הזוי. לא הזוי בכלל.
ממש ככה. זה יכול להיות תמונה, אפילו צילום שאני לוקחת ומתבוננת, ואז ככה באה לי הכתיבה. אז מה, להזמין את המאזינים לשלוח לך תמונות ואת תכתבי מה את רואה? זה תמיד טוב. אוקיי, אז מי שמאזין לנו, שיקח את זה בחשבון. למשל, השיר שהעליתי הבוקר, זו תמונה שצילמה אחות ליבי חגית אלמקייס, וזאת תמונה של אחיינית שלה שלא ידעתי את זה, האמת היא. ופשוט הסתכלתי וכתבתי את זה. כתבתי את מה שבא. איזה יופי. אז כן. אז בואי תקריא לנו איזשהו שיר. ראיתי היום בפייסבוק שעשית משאל על מה ממליצים לך. כן. והיו אין סוף הפתעות, אז מה בחרת? נכון. אז זהו, שזה כל כך קשה לבחור, ובסוף בחרתי שיר. ברור, כי כל שיר שלך הוא פנינה יותר גדולה. תודה רבה. אבל בחרתי שיר שנקרא עד שיפתחו כנפיים. וואו. אז אני אקריא אותו. אני מתפללת עלייך עכשיו, כמו שהיית את מתפללת עליי. אני בדרך אלייך כעת, כמו שהיית את באה אליי, לא שמעת את קולי ללא קול, ריק מעצמי. שום דבר לא ימנע ממני לבוא, לשבת לידך כשאת בוכה. גם אם תנעלי את ביתך, אכנס דרך חור המנעול. כי היה רגע בחיי שנשבעתי, שלא תהיה אישה שתשב לבד בחושך, שתצעק ללא הד, שתצא ממצרים לבדה. אני נכנסת אלייך עכשיו ללב, כמו שהיית נכנסת את אליי, אילו היית שומעת את המדבריות שצעדתי בהן, בשפתיים סדוקות חיים. אני מדליקה לך את האור כמו שהיית את מדליקה עבורי, ומבקשת ממך לבוא אחריי, כמו שהייתי אני הולכת אחרייך, לו נדרשתי כמוך להניח את עברים מאחור ולהתחיל לצעוד קדימה. אני לוקחת אותך עד אלייך. הכנתי לך חדר עם שמש בתקרה ומפתח משלך. תליתי לך שירים על הקירות, שתוכלי להתכסות בהם, יחלפו בך רעידות. יש מרק תומים, חם חם וכתום מאוד על הגז. מה שנשאר לך זה רק להסכים, לפתוח את הפה, לטעום אותך מחדש, ולומר מה את צריכה. אני כאן לעזור לך, כמו שהיית עושה בשבילי, כמו שהיית את, מבשלת לי מרק חם ברגע של כפור. אני מתפללת עלייך עכשיו, שתתעוררי ליופייך. וואו. וואו. תודה. כאילו, אין, זה ממש מדהים. אם היינו פה בשידור, הייתי מזילה דמעות. תודה. זה ממש, כאילו, אני בטוחה שאין פה מישהי שמקשיבה לזה וזה לא חודר על הלב. אבל מה שמאוד מעניין ומדי פעם חוזר בשירים שלך, זה הקשר בין הלב והאוכל. נכון. נכון. אז גם לי יש נגיעה לאוכל בכל מיני כיוונים, אז את יכולה להגיד על זה משהו? כן. אני יכולה להגיד שאחד החוטים המרכזיים שלי בקשר שלי עם אמא שלי, והדרך לאהוב ושהיא נותנת לי אהבה, זה אוכל. וגם כשכעסתי זה היה דרך אוכל והפסקתי לאכול, וגם כשאהבתי חזרתי לאכול, וזה איזושהי תמה מאוד מאוד משמעותית. אמא שלי בשלנית מופלאה. אין לי ספק, אני ידי זהב. יכולה לתרום את זה מהשירים שלך. והאוכל והקשר שלי עם אמא שלי אלה תמות מאוד מרכזיות בכתיבה שלי. בכלל, אמהות ובנות, כן. נשים וגורלן, כאילו, אלה דברים שמעסיקים אותי. ומשם את מצמיחה את הכנפיים לכל כך הרבה אחרות. תודה רבה. מלא. אגב, גם כנפיים זה תמה. אוקיי. כשחיפשתי שיר לקרוא ועברתי על מה
ככה חברים כתבו שהיו רוצים לשמוע, אז ראיתי אמרתי אני כותבת המון על כנפיים, לא שמתי לב. זה דברים שחוזרים, ואגב, רק עוד משפט אני אגיד, שהתלבטתי בין שיר אחר שלי שנקרא אני כאן, ואז כשבחרתי את השיר הזה ראיתי שאני כאן מופיע גם בשיר הזה. אז זה גם איזשהו מקום שיש שם מישהו בשבילי, בשבילך, בשביל כולם. זהו, זה ככה. אין ספק שחוכמת הלב יש בה נוכחות, ויש בה את ההבנה של להיות נוכח, ודרך הנוכחות תמיד האור מאיר. כן, נכון. אז מקסים. תודה רבה. תספרי לי קצת, למה כל יום שיר? למה בפייסבוק? איך זה התחיל? מה זה עושה? אספר לך שממש לפני שנה, אני ממש בפברואר זאת תהיה שנה שלמה. וואו. שאני ככה נמצאת, לקחתי לי קורס להנאתי, קורס כתיבה אינטואיטיבית עם חגית, וככה לצ'פר את עצמי, אני כל פעם לומדת משהו, ובאותה תקופה יש לי אתגרים פיזיים ובריאותיים מאוד מורכבים, ובאותה תקופה זה כבר הגיע למצב מאוד קשה בשבילי. ממש, זה ככה, סיפרתי שמשבוע לשבוע כבר היה לי קשה להגיע אפילו פיזית, ואת יודעת, המתנה המדהימה של הסובלים, של הכואבים, אולי של כולם, אבל של הכואבים במיוחד, זה שמחפשים מזור. כאילו, מחפשים משהו שהזור שלו יחר, משהו מאוד אנושי ואינטואיטיבי. לגמרי. וגם בגלל ככה העיסוק שלי בכלל וזה, פחדתי ליפול, פחדתי לאבד שהרוחי תיפול מהכאב. ואז זאת הייתה החלטה מאוד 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 ספונטנית, לא חשבתי עליה יותר מדי. אמרתי, מה אני אעשה? אני אכתוב שיר כל בוקר, אבל אם אני אעשה את זה רק מול עצמי, אולי אני לא אעמוד בזה. אז אני אעשה את זה בפייסבוק, איזושהי מחויבות כלפי מישהו. בכלל לא ידעתי, היו לי מעט, זה היה מדיה שכמעט לא הייתי בה. אז אמרתי, טוב, יהיו כמה אנשים, החברים שלי, משפחה שלי וזה, וזה יהיה כאילו, הם יהיו העדות להתחייבות הזו. וככה זה מתחיל. אני כל יום מעלה משהו, ויש קצת לייקים, שלמדתי מה זה לייקים, וקצת תגובות. לא שיערתי, בדמיוני הפרוע. אני אגיד לך משפט עד כדי כך, שזה ישנה את מסלול הכוכבים שלי, זה ישנה את הגורל שלי, ואת הנתיב שאני הולכת בו, וזה באמת, כמו שאני אומרת, ממש ככה. אבל איך ידעת שכל יום תוכלי לכתוב שיר? לא ידעתי, כי אם הייתי יודעת כנראה לא הייתי עושה את זה, ועוד יותר מזה, במשך השנה היו לי רגעי משבר, היו לי רגעים שאמרתי, זהו די, מספיק, גם אין לי כבר מה להגיד, גם בטח אני מעיקה על אנשים, כמה אפשר, כאילו, היו לי כל מיני שיחות כאלה עם עצמי, שאני לא אוהבת להעמיס את עצמי, אבל תדעת, בפייסבוק זה אנונימי יכול להיות, וזה לא אישי, ומי שלא רוצה לא נכנס. כן, חשבתי על זה הרבה, על מה שאת אומרת עכשיו. יש לי תשובה שנורא מבאסת אותי. כן, שתפי אותי. אני חושבת שחלק מהתשובה היא שבכל זאת רציתי הד, ואולי אפילו אהבה כזאת, אבל לא סיפרתי לעצמי את זה, כאילו. לא הלכתי עד כך רחוק עם החלקים האלה, וגם יותר טוב לי שהסיפור יהיה שרציתי רק לכתוב, אבל זה לא כל האמת. אני מאוד מודה לך משהו בהד הזה. על גילוי הלב הזה. אבל האהבה זה מה שמחבר בינינו. כן, כן. אני לא יודעת, תראי, זה תהליך שאני עוברת בתוך עצמי. למשל, אם את שואלת אותי לימים האלה, אז זה כבר פחות הצורך הזה, כבר משהו יותר בשירות. אבל יש לי המון רגעים שאני צריכה את ההד הזה. צריכה את הפידבק הזה, את הקשר, את ה... כולנו צריכים את הקשר הזה. זאת בדיוק חוכמת הלב שלנו, להסתכל פנימה ולדעת שזה מה שאנחנו צריכים, שזה מה שאנחנו יכולים לתת, וזה מה שאנחנו מקבלים חזרה. ולפעמים את נותנת למישהו אחד, ואת מקבלת ממקומות שבכלל לא יודעת שהם קיימים עבורך. לגמרי. את יודעת,
הסיפורים שהגיעו לפתחי בשנה הזו, ההודעות זה משהו אני לא יכולה אפילו לתאר אותו במילים, רק מתוקף זה שהסכמתי לפתוח את הלב ושהסכמתי להיות בסוג הזה של הקשר במדיה הזו. זה באמת פלאי. מקסים. ויש אנשים שגם כותבים בעקבותייך עכשיו ושולחים לך? אני רוצה לקוות, יש כאלה כותבים מופלאים שלא מעיזים, אני רוצה לקוות שזה לפחות יעורר השראה שהם יכתבו ויעלו ויספרו ויביעו ויגידו. כי אם אני ממש פועלת פשוטה, עשיתי את זה, כל אחד יכול לעשות את זה. כתיבה שלי מאוד מאוד פשוטה. תסבירי את המקום הזה של פועלת פשוטה. פועלת פשוטה? כשאני חושבת על הכותבות הגדולות ככה עבורי, אז אני אומרת, אני כל כך לא מוקפדת, לא בתבניות של השפה, ולא יודעת, ובאמצעים האומנותיים אולי, וככה. אני כותבת באופן אינטואיטיבי, אני כותבת, נכון שאחר כך אני עושה איזושהי ידיעת עבודה עם זה, אבל בכל זאת, מקום פשוט של ייעוד שקורא לי כל בוקר לקום ולעשות משהו. וזהו, אמרתי במופע האחרון, מופע שלי עם חני לבנה, אז אני אמרתי שאני חולת שירה, אני מאוד אוהבת שירה, אבל אני לא מקדשת שירים, אני מקדשת מערכות יחסים, בני אדם. אז השירה היא בשבילי אמצעי, זה עוד דרך. לכן אני רואה בזה איזושהי, אני קוראת לזה פועלת פשוטה, קמה מוקדם בבוקר, עושה את העבודה שלי, יוצאת אל היום. אני מדמיינת אותך נמלה שאוספת פירור אחרי פירור. לגמרי נמלה עם כאבי ראש. כזה, לגמרי פועלת פשוטה. אז תגידי, ומה הכתיבה הזאת היא באמת עושה ל-well-being שלך כל יום? לפני הפידבקים, כאילו, אפשר רגע לגעת במקום הזה של... בטח. תראי, הכתיבה היא ריפוי בשבילי. היא המקום שבו אני כותבת את החיים המיטביים שאני רוצה לעצמי. כי את לא כותבת כאב, כמעט. לא כותבת כאב? כן. אני באה מכיוון של פסיכולוגיה חיובית, ויש לי איזשהו רצון עמוק, גם את הכאב לחולל בו התמרה בכתיבה, גם אותו להביא מותמר, אופטימי, עם איזושהי תקווה. אני חושבת שבתוך השירים שזורים המון כאבים. אם קוראים אותם, כן. אני חושבת שצריך לקרוא אותם כמה פעמים לפעמים. שזורים המון כאבים, גם שלי וגם של העולם וגם של המיתוסים שאני שייכת אליהם והארכיטיפים שאני חלק מהם. אבל מעניין אותי לגעת בחלק הנשגב של הדבר הזה. במה אפשר לעשות עם זה, במתנות שיש שם. זו הנישה שלי. אני רוצה לשאול אותך משהו קצת אישי. הכל, רק אני יודעת. את נהדרת, הלוואי והיית יושבת פה לצידי, כאילו, את לא מבינה איך אני מתפשרת על זה שאת בטלפון. אבל זה, אפרופו, לפני שאת שואלת אותי, תזכרי את השאלה שרצית לשאול אותי? אני זוכרת. אז זה, אפרופו שרצית לשאול אותי, זה גורלם, איך אני אומר, המורכב של הדיני הנפש, שלא יכולתי לבוא אלייך. אני יודעת. מפאת האתגרים האלה. אז זה חלק מכל החבילה הזאת שאני מקבלת באהבה ובהכנעה. בסדר, קיבלתי את זה גם באהבה. הרי בטוח יש ימים שאת קמה והאנרגיות שלך נמוכות. מה פתאום? אני? אשרייך שלו? שמח אותי לדעת. אבל בעצם זה המקום הכי קשה. כשאנחנו קמים בבוקר, האנרגיות שלנו נמוכות, ואת אומרת, מה עכשיו אני אחפור לי בתוך הלב? איפה תבוא לי ההשראה? איזה מילים אני יוציא לי היום? כאילו, וכל יום יוצאת פנינה. תודה. תודה רבה.
תסבירי לי איך זה קורה, כי אני חושבת שזה מקום מאוד מעורר השראה לאחרים. תודה. תראי, אני חושבת שהכתיבה בעצמה, תראי, אני אגיד רגע, סליחה, אני אתחיל משפט מקדים. אני חושבת שמילים בוראות מציאות. ובן אדם לא יכול להיות בו זמנית בשני מקומות. אם אני עכשיו אכתוב על כאב, זה איפה שאני אהיה, אם אני אלך למקום אחר, אני אהיה במקום אחר. אני חושבת שאני ניגשת אל המילים מראש, מתוך חוזה, ביני ובינן ובין אלוהים, שאנחנו ביחד עושים את ההתמרה בתוך הכתיבה. והמטרה היא שלי, זה לעלות מעל הכאב, לעבור דרכו, אני לא מתכחשת לו, אני לא רואה אותו, הוא כל כך נוכח בחיים שלי שאין לי אפשרות כזאת. אבל החוזה הוא כזה שאני עוברת דרכו ומתמירה לאיזה זיקוקי דינור שאין שני להם. ממש אין שני להם. ממש. וזה דרך הכתיבה זה קורה, זה לוקח אותי קודם כל לפני אנשים אחרים, מוציא אותי אל היום. אני בזכות זה מצליחה לקום ולהתארגן וללכת לעבוד הרבה שעות ולהחזיק את החיים, שהחלק הפיזי והחומרי של החיים הוא כל כך שורת אותי, הוא לא קל לי. ולעשות המון דברים דרך זה. אני קוראת לזה כל בוקר תעלת צוואר הרחם שלי. אני עוברת אותו ויוצאת אל היום. אין ספק שכל בוקר זה לידה מחדש. כן. ממש ככה. הכאב הוא חלק, תראי, כאב הוא הכרחי, סבל הוא לא הכרחי. למה כאב הוא הכרחי? אני חושבת שכאב הוא חלק מהחיים. אם יש לי כאב בגוף או בנפש, כואב לי. אבל סבל וייסורים זה כבר בחירה. נכון. זה בחירה. ובכלל, אני חושבת שיוצרים, בתפיסה שלי, הייתי רוצה שיותר יוצרים יביאו מהיופי. הייתי רוצה שזה מה שיהיה. שזה חלק מהתפקיד שלנו. ככה אני רואה את זה, אבל לא ניכנס לזה. ואיפה, לא היה איפשהו פעם שאמרת לעצמך, ואם הביקורות יהיו לא טובות, ואם לא יאהבו את מה שאני כותבת, כאילו, עבר כזה? אורלי, או. העט מאוד בשאלה הזאת. תשמעי, אני עברתי עם עצמי שנה, אני כבר 25 שנים בצמיחה אישית, אבל השנה הזאת זה היה עבודה עם האגו ברמות מדהימות, באמת. של איך אני כותבת, עושה את הסנד הזה, כי עד אותו רגע זה אני ועצמי והמסך הזה. רק אחר כך את קולטת שיש עולם, כאילו, ויש רשת. זה כמו היום, כן. כן, ואיך אני מצליחה, נגיד, בסוף היום, נניח שירים שפחות התחברו, פחות אהבו וזה. ובכל זאת אני יושבת לכתוב מחדש. זאת עבודה יומיומית. אני מוכרחה להגיד לך שזו מתנה כל כך גדולה בשבילי. לכתוב, להיות לא תלויה בשדה, לא תלויה בנסיבות. כאילו, לכתוב כי אני רוצה לכתוב ואני צריכה לכתוב וזה מרפא. בלי קשר לתגובות. זה לא קל. זה לא קל. מקסים. זה אתגר. זאת חוכמת הלב במיטבה. אבל זה נורא כיף שאוהבי. ברור. אבל אני חושבת שסך הכל אי אפשר לא לאהוב את מה שבא מהלב, כי הכל נשמע כל כך אמיתי, באמת כל כך פשוט, אבל כל כך מקסים. כאילו, הפשטות הזאת היא מדהימה. תודה. ממש. את יודעת, זה גם מסע כזה, אני חושבת נניח, אני בת 44, אז בערך מגיל 19, 25 שנים, כשזכיתי לכל מיני אתגרי חיים כאלה, באמת אני אומרת זכיתי, שלאט לאט כל פעם האגו שלי נחבט בצורות כל כך קשות, ואז בסדק הזה, כמו שרבי נחמן מברסלב אומר, זה הדבר השלם, נכנס איזה אור באלף, כן. באלף סופית, באלף הידיעה, נכנס איזשהו אור וענווה שלא היה לי אותם. נקודת הפתיחה שלי זה יהירות. אני רוצה רגע להגיד לך משהו על המילה ענווה. כן. לפני כמה זמן ככה זה הגיע לי איזשהו פירוש למילה ענווה. זה כמו לשים את העין שלי על הנווה שלי.
מהמם. אוקיי. יפה, לא שמעתי. קחי את זה. זהו, אז זה מסע כזה, ושם יש כל כך הרבה ברכה. גם בהבנה שבאמת בינינו זה נורא נחמד, זה כיף שאוהבים את זה, אבל זה לא הדבר החשוב. מה הדבר באמת החשוב? אני אומרת לך, זה לא הדבר החשוב. הדבר החשוב זה הנגיעה. שאני עשיתי משהו שנגע בך ואת עשית משהו שנגע בי, והוא לקח אותי לעוד פסיעה בצמיחה שלי. אני אומרת שבאנו לפה לשתי מטרות לעולם הזה. אחד זה התפתחות, והשני זה תרומה לזולת, נתינה. נפלא, אני חושבת כמוך. אלה שני הדברים. זהו, אז יש שם ברכה גדולה. יש שם ברכה גדולה, באפשרות לגעת, לפתוח עוד לב של מישהו, שיפתח עוד לב של מישהו. כן, אין ספק שהחוכמת הלב היא קירוב של הלבבות, אבל קודם כל אל עצמם, כי לפני שהתקרבת אל עצמך, מאוד קשה להתקרב למישהו אחר. נכון, וזה עוד דרך, זה כל הזמן. יש לי קטעים שפתאום הלב שלי נסגר. כתבתי שיר, אחד השירים שלי, על סליחה, יש שם משפט שכתבתי שסליחה היא לידת הכוז, שצריך לעשות את ההיפוך הזה. אז זה כל הזמן המסע הזה, זה לא נקודה שמגיעים אליה וזהו, עבורי בכל אופן, זה דרך ללכת אותה. כן, אז מה הבשורה שאת רוצה לתת לנו היום? איזה שאלות, אורלי, אני לא מוכנה אליהן. לא תכננתי, שתדעי. לא למדתי, למבחן. מה הבשורה? אבל את יודעת, כמו שאמרתי לך גם אתמול, כל מה שתביא מהלב, אין יותר מדויק מזה. כן. תראי, אני אגיד לך, בגלל שאני חרדתית ידועה בארצנו, זאת אומרת, מגיעה מכל מיני פחדים, כאילו, פחדים, לא יודעת אפילו לשים את האצבע. לא, אני אומרת נקודת ההתחלות שלי ככה. אני חושבת שאני כותבת על זה הרבה, ואני כותבת את זה לנשים בגלל שיש לי ככה הרבה מאוד הבנה וחקר שעשיתי בעולם הנשי. יכול להיות שזה נכון בכלל, אבל ככה. אני חושבת שהמסע של לחיות במלואי, בעוצמה, באומץ, להיות מי שאני, איך שאני, את יודעת, אני לוקחת אפילו רק את הפחד הזה של מה יגידו. שזה פחד מצמית, הרי זה פחד שבגללו אני אולי לא אכתוב, ואולי לא אופיע, ואולי לא יעשה, ואולי לא יגיד, וכאילו, ויש עוד כל כך הרבה, ופחד מכישלון, פחד מהצלחה, ופחד. אז אני חושבת שהדבר העיקרי זה להיות באומץ עם מי שאני. לחיות אותי. זה הכי מקסים. זה הכי מקסים, זה הכי אמיתי. וכן, בגלל זה אמרתי לך שגם אם ירעד לך הכל שהוא לא רעד, זה יהיה ממש בסדר. אני רק רוצה להגיד לך משפט, ממש אנקדוטה של שנייה, בעודי אומרת לך את התשובה, שאלת אותי שאלה, ואני עונה לך, נכנס הבן שלי והתחיל לדבר איתי. ואז אמרתי, איזה פחד שלא ישמעו בשידור. אז זה אפרופו, כל הזמן ככה היחסים האלה עם זה. כל הזמן היחסים. אבל הצלחתי להגיד, נכון? ברור. טוב, אז בואי נגיד כמה מילים על המופע שלך. בשמחה. מה את רוצה לשמוע עליו? מה מעניין אותך? איך הוא נולד? מה פתאום מופע שמגרים בו שירים? אז אני אספר לך, זה סיפור גם ככה מרגש עבורי. קודם כל אני אגיד שהמופע נקרא כמו הספר, הסצני פשוטה. זה התחיל ממופע השקה לכבוד הספר, אבל זה מופע שאני עושה יחד עם חני לבנה, הזמרת המופלאה, הזמיר חני לבנה. וחני, כמה מילים על המפגש. קודם כל היא הייתה מתנגנת אצלנו בבית המון. אני בתור ילדה שמעתי אותה המון בבית. זהו, ואת יודעת, החיים ממשיכים. וכשהתחלתי לכתוב, היה שיר אחד שכתבתי שנקרא כל אדם צריך שיבוא עליו. זה באיזשהו אופן מיסטי ולא מקרי, כפי ששתינו יודעות.
השיר הזה הגיע לחני באיזשהו אופן, היא נחשפה לו ותפס את עיניה ואולי גם את ליבה. ויצרה איתי קשר ונפגשנו. וברגע שנפגשנו היה ברור שאנחנו נעשה משהו ביחד. וככה נולד המופע, שבעצם אנחנו, זה ממש, כשכתבנו המופע סצני פשוטה, זה ממש נגיעות של שירה ואהבה. ובכלל שירה ואהבה זה מילים נרדפות בשבילי. אז יצרנו מופע שבא מהלב, אפרופו התוכנית המופלאה שאת עושה. תודה. כן. ואם כבר הזכרתי אותך, אז אני רק אגיד שכשפנית אליי כל כך, אני ישר נבהלת, ויש בך משהו כל כך נעים ואוסף, ואמרת לי, מה, אנחנו מדברות בטלפון. אז כמו שיחה כזאת ככה, אז ככה יש משהו מאוד מרגש בדבר הזה שנקרא חוכמת הלב. נכון. הוא מרפא מאוד. תודה רבה לך. תודה לך. כיף גדול. טוב, אז את חושבת שהשנה הזאת היא עשה אותך בריאה יותר? אני חושבת שאני בתהליך של החלמה. נפלא. אני חושבת שברמות של הרוח אני כבר בריאה לגמרי. אני כבר מזמן בריאה לגמרי שם. אני חושבת שהעולם הפיזי יותר איטי ויותר דחוס, ולוקח זמן עד שזה מתגלם בתוך העולם הזה. אני חושבת שיש כאילו המקומות שאני עוד לא יכולה להגיד שאני בריאה לגמרי, הם מאוד חשובים בשבילי, כי אחרת הייתי עובדת מהבוקר עד לבוקר, בלי הפסקה, ולא הייתי מקשיבה לעצמי. זה מאלץ אותי מאוד מאוד להקשיב לעצמי ולהתקרב, להיות קרובה אצל עצמי, וללמוד להגיד לא, וללמוד להגיד זה מתאים לי וזה לא. זה לא קל לי. אבל אני רוצה לחדד משהו במקום הזה. כי בשביל ללמוד להקשיב לעצמי, לא הייתי מזמינה כאב וסבל כדי שאז זה יקרה. אני רוצה לגרום לאנשים לקבל את ההשראה, ללמוד להקשיב לעצמם לפני שהכאב הזה מגיע. לדעת שזה בסדר שתקשיבי לעצמך ותגידי לא ותעשי מנוחה ולא כי כואב לך. אני כל כך מודה לך על ההערה באלף הזו, כי אני לא ידעתי לעשות את זה אחרת, ודווקא השירים שלי עם הזמנה לעשות את זה ממקומות אחרים, לדעת לקחת את זה כשאת חזקה ובריאה ואיתנה, ולקחת את ההפסקות ואת השקט וככה. אז אני חושבת שזה מופלא מה שאת אמרת עכשיו. אז אולי בעקבות השיחה הזאת תוכלי כבר לשחרר יותר את הכאב ולא להזדקק לו, בשביל שהוא תדעי להקשיב לעצמך גם בלי זה. לגמרי, לגמרי. אוקיי, אז זה המקום שאני רוצה לפתוח את חוכמת הלב לכל אחד וכל אחת שיש לה את החוכמה הזאת בפנים, שהיא לא צריכה את הכאב בשביל לגרום לעצמה להקשיב פנימה. נכון, אני לגמרי שותפה לקריאה הזו באלף, לגמרי. טוב, את רוצה להקריא לנו עוד איזה משהו קטן? אני יכולה, כן. אני הכנתי פה כמה שירים, אז רק שנייה טוב, את יודעת מה אני טוב, תחפש, מה? לא, אני אקח את הספר, כי מה שקראתי קודם הכנתי. אקח את הספר, בספונטני. ואני אקח אותו, כן, בצורה ספונטנית. בדיוק. ואני אקריא לך את השיר שיצא לי, והוא נקרא הווילון. אוקיי. קחי סל גדול, היא אמרה לי. אספי את העלים חסרי הדופק בכניסה לביתך, את העשבים השותים את כוחותייך. תעתעי את האבק על השביל, שתוכל להיכנס בך הרוח, ולהעיף את הווילון המפריד בינך לבין האהבה. איזה מקסים. איזה סינכרוניזציה, איזה מדויק. וואו. אוי, את מדהימה. אז תדמייני שאני נותנת לך חיבוק ענק. תודה רבה שהזמנת אותי. תודה רבה לך. שהבחנת בי. תודה רבה מאוד.
מאוד מודה לך, אני. ובדקות שנותרו, אז תכף אני גם מביאה שיר שמאוד מתאים לי לסיים איתו. ולהגיד לך שכוחה של אנרגיית האהבה זה להפיץ את עצמה באמצעים שונים, כשנותנים ללב לדבר את חוכמתו. אין גבולות, הפחדים נעלמים, אין מקום למחשבות טורדניות. פשוט יודעים שזאת האמת הפנימית. וכשהאמת הפנימית מדברת אותנו, הכל מרגיש כל כך מדויק וכל כך נכון. ואז אני מביאה את השיר שלך, שקוראים לו שורה תחתונה. וואו. והוא אומר הכל. אז אם יהיה עליי לומר לך שורה של לילה האחרון, אומר לך, תשימי לב, תשימי אותו לפנייך, תשימי אותו בכל מקום אליו את הולכת, תשימי בכיסא הילדים, במרק שאת בוחשת, בסמרטוט שאת מעבירה על הרצפה. תשימי לב שאת טובה איתך, שאת עומדת במרחק הנכון מהדברים. תשימי לב שאת בת אדם. תשימי לב כמו תקשיבי, כמו תנשמי, כמו תדייקי, כמו תצחקי, כמו תלמדי, כמו תצרי, כמו תחיי. ואם יהיה עליי לומר לך שורה של לילה האחרון, אולי בעצם לא אומר לך דבר, רק אשים את ליבי בתוך גומות החן שלך. איזה מקסים זה חי לי, כאילו, אין לי מילים להגיד. מהממת ענבה. מהממת. לא, אז אני מבוכה עכשיו. טוב, אז זה הזמן לסיים. כן, זה הזמן לסיים. אז אני מאחלת לפני סיום שחוכמת הלב תהפוך להיות לכם למצפן בחייכם באשר תהיו. אמן. חוכמת הלב עבורי היא דרך חיים, והיא נמצאת איתי בכל רגע ובכל מקום. חוכמת הלב זה מה שמרגיש לך בבית. ספרו ושתפו אותי בכל העולה מלבכם. נפרדת מכם בחיבוק, מלא אנרגיה של אהבה, ועם שירה של חני לבנה בשיר אישה. אז שיהיה שבוע מלא באהבה, ממני אורלי זיו, הילינג חוכמת הלב. בבקשה. את אהבתה אל הרחוב, כולם רואים איזו הילה מעל ראשה, וצוחקת, דולקת, שותקת, אישה עם החום והליטוף שעוד שמור אצלה בגוף, סתם לקנות איתו, אבל רואים, כולם רואים איך שבלילה מישהו אהב לה כפשוטה, מישהו אהב לה כפשוטה. היא לוקחת את אהבתה אל הרחוב, רואים איזו הילה מעל ראשה, וצוחקת, דולקת, שותקת, אישה עם החום והליטוף שעוד שמור
אבל רואים, כולם רואים איך שבלילה מישהו אהב לה כפשוטה, מישהו